בייבי שרק, סדרה חדשה, ראשון עד חמישי בשבע ובשלוש וחצי, רק בניק ג'וניור. טוב דגים שלי, מה דעתכם שנעשה הפסקה קצרה? או, אני כבר מת לבקש ממתקים טעימים על פסגת ההר. אני מתכוונת לבקש סקייטבורד חדש לגמרי. אני אבקש כתר של גולדי למופע הסולו החדש שלי. או, אני אבקש לעצמי כזו. ואני רוצה קוביית קרח קשת בענן. זה כזה מגניב, וגם קריר כזה. כל המשאלות האלה ממש מגניבות. יהיה קשה לנו לבחור במשאלה אחת. רק שנייה, בייבי שרק. למה אתה מתכוון במשאלה אחת? טוב, אז כל מי שעומד על סלע הכוכב כשדג בריזת הים הזה כלף מעליו, חייב להסכים על משאלה אחת בלבד. כי אחרת המשאלה לא תתגשם. משאלה אחת? אבל איך נבחר משאלה אחת? תקשיבו, כולנו לגמרי הגיוניים כאן, אנחנו נסגור את זה בדיון, בעזרת שיר. רוצה לבקש ממתקים טעימים, גדולים שבבטן יהיה לי נעים. אני אבקש סקייטבורד, כדי לעשות תרגילים חדשים. לא, תודה רבה. אני רוצה לבקש משהו מגניב. ואין דבר מגניב יותר מכזו חביב. חברים דגים, תקשיבו לי, שהמשאלה הכי טובה היא שלי. אני אבקש הלילה משאלה שדג הכוכב בשמיים יחלוף. נדמה לי שכולם מסכימים שהמשאלה הכי טובה היא שלי. אני רוצה כתר מזהב אבל יש לי ארבע מילים להגיד. קוביית, קרח, קשת בענן. אני אבקש הלילה משאלה שדג הכוכב בשמיים יחלוף. נדמה לי שכולם מסכימים שהמשאלה הכי טובה היא שלי. וואו, השיתוף הזה, התשוקה הזאת, כולכם נותנים טענות חזקות כל כך, אבל אני חושב שעכשיו כולנו צריכים להסכים על משאלה אחת. כן, אתה צודק לגמרי. כל דג יכול להסכים שאנחנו עומדים לבקש שם ממתקי פריזה. אוקיי, אז אולי אתם רק צריכים לשיר שוב את השיר. מוכנים? אז מההתחלה. למען האמת, יש לי רעיון טוב יותר. אגיע ראשון לסלע הכוכב כדי לבקש את המשאלה שלי. כן, גלי! חכו! להתראות לך, צ'אקס. אני לא חושב ככה. משהו נוצץ יכול לתפוס את תשומת ליבה של גולדי. מתוקה שלי, את נראית מפוארת כל כך. אני יושב על הזנב שלך, על הזרועות. לא לאורך זמן. הממתקים הטעימים שאני אוהב באמצע שום מקום? אין לי בעיה לאכול אותם. זה חול? הממתקים האלה זה זיוף? כל זה זיוף! וואו, היי חברות בועות, מת על זה שאתן זורמות עם הזרם. אני יודע שתובילו אותי לדג בריזת הים. אני מת על תעלולים כאלה. זה מצביע ישירות לפסגת הר המשאלות. אבל מכיוון שוולה תמיד רוצה ללכת בדרך שלה, היא לא תתייחס לחץ הזה, אני גאון אמיתי. זה שלט? אני לא אוהבת לזרום עם כולם. אני אזרום בזרם שלי. סלע הכוכב, הנה אני בא! דג בריזת המשאלות, הנה אני בא! היי, תהיתו את השחייה. אנחנו חברים, זוכרים? וויליאם, אתה לא מבין מה קורה כאן. המשאלה הזאת קוראת אותנו לגזרים. רק תסתכל. היי! מה? הנק נהנה שם. אוקיי, אז אולי הדברים קצת הסתבכו לנו היום, אבל אני רק רוצה לבקש את המשאלה. אבל המשאלה הזאת לא תהיה טובה יותר אם זה יהיה משהו שיגרום לכולנו אושר. אתה צודק. הטירוף הזה לא שווה את זה תמורת ממתקים טעימים כאלה. ממתקים טעימים. טעים. וויליאם, אתה בסדר? מצטער, בייבי. אני חייב את הממתקים האלה.
פארק, סדרה חדשה. ראשון עד חמישי ב-7:00 ו-3:30. רק בניק ג'וניור.